من أدناي وصحاي من أدناي شمع إسرائيل أدناي إلهانو أدناي إخان شمع إسرائيل אדוני מלך, אדוני ימלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלך לעולם ועד. אדוני יבצעו את הכל כתקנה, יחזרו עם הדק היטב היטב הדק, לפני שהכל יפה לבשמים, היא רצון שכולם יחזרו לבתיהם בריאים שלמים, והקדוש ברוך הוא יסמחנו כמות עניתנו, שנות ראינו רעה, מה שראינו רעה, יחזור הכל בעזרת השם לטובה ולברכה ולשמחת עם ישראל, ושהשנה הזאת כבר נראה את הגאולה שלמה, ואחדות שלמה, אחדות רבותיי, עיקר אחדות, אחדות רבותיי, כולם ביחד, לדעת שאין לנו שום מקום, רק פה בארצנו, כולנו ביחד, ולא לעשות שום חילוקים, הכל באהבה, הכל באחווה, ויהי רצון, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום, בעזרת השם, שתהיה שנה של שלום, של ברכה, של הצלחה, אמן, אמן.